שימו לב, אנחנו רואים פה את מצד ימין, בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, מצד שמאלו, ארדואן, שכחתי עכשיו את השם הפרטי. רג'יב טייב, ארדואן, והוא גירש את השגריר הישראלי מאנקרה, ואנחנו בתמורה גירשנו את הקונסול השני ממזרח ירושלים, מחר מגרשים אותו, אבל זה בכלל קשור לכל ההתרחשויות בימים האחרונים. יושב איתנו פה יריב אופנהיימר, אני תכף ניתן לו לדבר, אבל בכל זאת, פרשננו המדיני, איך אתה מסכם את היומיים הללו? תשמע, אני הייתי בטקס בירושלים, אתה ראית שם הטקס ברמה הרבה מעבר לפוליטיקה, מי שחושב שזה רק העברת שגרירות, זה הרבה יותר מזה, היה טקס דתי, שהרבה פרשנים בשמאל, בכיוון שהם לא מבינים את הברית בין שתי המדינות, הם כל הזמן דיברו על התמורה שישראל תיתן. מבחינת האמריקאים, זו זכות מוקנית לישראל, שבירתת ירושלים היא בירתה היחידה. והאמריקאים אומרים לך, מה פתאום שאני מבקש משהו, הרי זה הזכות. בגלל זה ראית את האמריקאים מתרגשים אתמול יותר מהישראלים. אבל אחרי זה, בכל זאת, בוחים. לא, זה נהדר, ואנחנו עסקנו בזה לא מעט. טקס מטורף. יפה, אוקיי. אבל עדיין באותו יום קורה בעזה, בדיוק, אנחנו בעזה, מגיעים לשיא המתיחות ברצועה. בעזה, שיא המתיחות הוכח שכאשר צהל מקבל יד חופשית, וכל אלה שתוקעים סכין בגב חיילינו, ומנסים לעצור את ישראל כאילו אשמה, הורדנו את החמאס על הברכיים, אולי פתחת להם את כרם שלום. הם נכנעו, לצערי הרב רק 100 הרוגים, בפעם הבאה אם יהיו יותר מחבלים, צריך להרוג יותר מחבלים, אלפי פצועים, החמאס ירד על הברכיים, שבוע ניסי למדינת ישראל. אוקיי, ואני אומר משהו אחר, אני בכוונה, אני פונה אליך עכשיו יריב, ואני יודע, הרבה אנשים כאילו תוקפים אותך על העמדות שלך, אני רוצה לומר גם לצופים שלנו, שבזכות יריב וחבריו, זה א' תורם לחדד את העמדות שלנו, ובית גם מונע מאיתם... הפכת להיות רבי לוי יצחק מברדיצ'ב? אני רבי לוי יצחק מברדיצ'ב של הטלוויזיה. לא של הרק, רק של הטלוויזיה. יריב, בכל זאת, תשמע, אתמול באמת הפלסטינים משלמים מחיר, אבל אנחנו חושבים שהמחיר הזה היה מוצדק והגיע בגללם. איך אתה בכל זאת, אתה רואה את הדברים? מילה על ריקלין, אני מכיר את ריקלין. כן. אני אומר, גם כשהוא אומר שחבל שלא נהרגו, שנהרגו רק 100, אתה יודע מה, אני לא מאמין בו. אוקיי. כי בסוף מחבלים? יש לו... לא, שיהרגו את כל המחבלים שם. שיהרגו אלפים. לא, ריקלין, הקשבתי לך. הקשבתי לך. אבל תאפשר לו לדבר עכשיו. כן, תודה. קודם כל, גם על פי צהל, רק 24 מחבלים, וגם אני מחכה שצהל יראה לנו 24 קלצ'ניקובים, או 24 חגורות מה נפש. מה זה משנה? כי אתה יכול, כי אני יכול גם להגדיר נוח כבר חרדי מחבלים. אני אני עורך דין של המציאות. עכשיו, אני אומר דבר כזה פשוט. בוא נאפשר לו לדבר. אנחנו יכולים לעצום עיניים ולהרגיש שהכל נהדר והכל סבבה. בסוף, מה שיש ברצועת עזה, זה 2 מיליון אנשים שחיים ברמת החיים הנמוכה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. אף אחד מאיתנו לא היה מחזיק שם מעמד יום אחד. האנשים האלה בזמנו נלחמו בנו והלכו למבצע צבאי עם טילים. כן. אז אמרנו שהם טרוריסטים. ומה עכשיו הם מנסים לחדור ליישובים? מה הם מנסים לעשות ביישובים? להביא פרחים? בוא נגיד לך בדיוק מה הם עושים. הם מנסים שאנחנו נשב פה ונדבר עליהם, ואולי סוף סוף נסיר את הטבעת החנית הזאת שיש להם על הצוואר כבר 11 שנה. אתה עושה, זה אתה, מה שהם עושים. אני, כמו שאני מקבל את הביקורת שלך והיא גורמת לי לחשוב, אני שואל אותך שאלה מאוד מאוד פשוטה, והיא פשוט קשורה במה שקרה בריאל פוליטיק. אחרי 2014, כשביקשו מאבו מאזן להביא שופים, שוטרים פלסטינים למעברים, הוא לא הסכים. גם כעת, ברור לכולם שהחמאס והפתח זה שמן ומים, והם לא יגעו. האם אתה חושב שישראל צריכה לכבוש את הרצועה כדי לאפשר לאבו מאזן? רגע, אני לא באתי לפה רק להתלונן, באתי גם להציע הצעה לפתרון. החמאס אומר בצורה ברורה, אנחנו מוכנים להפסקת אש של 10 שנים, תמורת 10 של המצור בתנאים, לא 10 מוחלטת שהם יוכלו להביא את כל הנשקים שהם רוצים, אבל שיוכלו לפתח את הכלכלה. זה שמדינת ישראל לא הולכת למשא ומתן עקיף עם החמאס, עושים את זה. זה פשע. הציעו להם פירוז תמורת נמל, הם לא הסכימו. כי אתה יודע למה? אני לא מכיר שלטון... רגע, שנייה. רגע, אני לא מכיר... שנייה מניע. אני לא מכיר שלטון אחד... חוץ מהצפון קוריאה. לא, אני לא מכיר שלטון אחד שמוכן להתפרז מכל הנשק שלו, כי הרי יום אחרי זה נבוא ונוריד אותם. גלית ואז מני ואז שימון. אני מוצאת את זה משעשע שאתה טוען שאתה עורך דין של המציאות. לא אתה באופן אישי. לא, הקשבתי לך. כן. לא אותך, לא אתה כמובן באופן אישי, אלא הגישה של השמאל, ואני גם אגיד לך למה. כי אתם באמת לא מקשיבים, ואתם באמת לא רוצים להכיר בטבע האדם או במציאות. זאת הבעיה העיקרית. אני חושבת שמי שדמו כרגע נמצא על הידיים של
הדם של הפלסטינאים שנרצחו, ואני לא שמחה באף אחד שנרצח, אני לא יודעת מה... זה מר... לא נרצחו, נהרגו, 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 נעצרו בעל הגדר. מה הבעלה? מישהו שמטפח את ההזיה, לפיה הם יחזרו לחיפה וליפו. מי שמטפח את ההזיה זה האום, זה השמאל הישראלי, זה השמאל האמריקאי. אף אחד לא אומר להם שהם יחזרו ליפו ולחיפה. זה בסדר, אני מכיר גם אנשים שאומרים שתי גדות לירדן. בסדר. אם הם היו מפנימים שזה לא יקרה, הם רוצים מים וחשמל. לא הייתה יותר התקוממות. הוצאנו את המתים מהאדמה. אבל סגרנו את הגבולות. מה זה סגרנו? סגרנו את הגבולות, למה? זה הסיפור. כי החמאס ירה לאנשי פתח בברכיים. אותם כמו עפיפונים מקומה 15. אז עכשיו עוד דורות שלמים יגורו תחת מצור? מני גרה. אני אומר שכולנו טועים למעשה בבסיס של דבר אחד. תראה, יש עובדה שאיכשהו לא הגיע לכותרות. נתפסו 8 מחבלים שחדרו כבר לחלקם, הצליחו לחדור, הסתננו, עליהם נתפסו קלצ'ניקובים, רימונים, הכל. עכשיו, הם נכנסו בחסות כל ההתרחשות הזו. עכשיו, כשאתה משתף פעולה עם טרור, גורם איזשהו קיר כיסוי לפעיל טרור, מחבל להיכנס ולנסות לחטוף חייל, אז כן, דמך בראשך, גם אם אתה רק מפגין כביכול. זו המציאות, זו הייתה הכוונה של חמאס. אתה יכול להתכחש למציאות כזאת שבאים להרוג אותך, באים לחטוף חיילים. מני, יש לי שאלה אליך. ואתה תבוא ותגיד, לא, אני עורך דין של מי יהיה עורך דין. הרי בעזה, תסכימו אותי, לא חסרים קלצ'ניקובים, נכון? לא. למה המפגינים האלה? בגלל שהם יודעים שמי שיבוא עם קלצ'י, יושב יורגו. אבל יורים גם אם הם לא באים קלצ'י. יורים להם ברגליים כדי שלא יתקרבו. שהם מפגינים בצורה בלי חושה. תראה, יריב ידידי, התרגלתי שאתה הפרקליט של ערביי יהודה ושומרון. עזוב, נו. אני חייב להגיד, אל תגיד עזוב, זה שאתה פרקליט של החמאס. אני לא פרקליט של החמאס, אתה מציאות. אתה עכשיו אמרת, דיברת, אין לך להתמודד עם הטיעונים. אני הקשבתי לך, מאוד קשב, חזרת מילה במילה על כל הטיעונים של החמאס, אתה מאגן על ארגון מתונף, רצחני, ג'יהאדיסטי ומטורף. עכשיו, למה אתה לא אומר אמת? אתה פשוט משקר צעד אחרי צעד. דוגמה, כן. דוגמה אחת, מצור. יש לחמאס, לעזה, גבול עם ישראל ועם מצרים. יש למצרים אחריות כלפי עזה או אין? מה אתה עושה? מכיוון שיש בך יסודות אוטו-אנטישמיים. אוי, באמת, ריקלין, באמת, לא, עד כאן, עד כאן, סליחה. למה אתה מאשים את ישראל? סליחה, אל תאמר, למה אתה מאשים את ישראל? תקשור את זה אנטישמי. אני חוזר בי, אתה לא אוטו-אנטישמי. בסדר, אבל אתה אותו יריב שהזכרת לנו שכשעשינו את ההתנתקות, את הגירוש התמי הזה, שהוצאנו את המתים, כמו שהראל אמר, והרסנו בתי כנסיות, והחרבנו בתים של יהודים, והשארנו את כל החממות. ואתם אמרתם לנו שיהיה שקט, לא. שזה יפר להונג קונג, לא. שלא נצטרך להשקיע בעזה יותר. איך יש לך זאת פנים? אני עונה לך. לדבר בכלל. שאלה מצוינת, ואני אשקע. תן לו, בוא נשמע. אני עונה לך, בדיוק. כי עזבנו את עזה, אבל נעלנו אותה, ואנחנו... מנעל. רגע, אנחנו! תשאל את ראש הממשלה שלך מה המדיניות שלו לעזה, הוא יגיד לך מצור! יריב, רגע, כן, אנחנו חופרים מנהרות ואומרים עלינו! גם אם הם לא חופרים, והנה הם מציעים הצעה, ואנחנו לא רוצים לשמוע. מה זה מציעים הצעה? הם מציעים הצעה להסדר. אתה שומע גם אנשים... הם שרפו את נתיב הסחורות! ברור! הם שרפו את העבר... ברור! אני אסביר לך למה! תגיד, אין לך גבול? לא, אני אגיד לך מנות. גם על זה אתה מגן? אני מגן על המציאות. כי שהסירים עושים מרד הסירים, אז הם שורפים את המיטות, והם עושים שביתת רעב, והם עושים כל מה שאפשר בשביל שאנחנו נדבר עליהם ונתייחס אליהם. הם קיבלו יותר כסף בתוכנית מרשל, יותר מגרמניה ויפן. עכשיו הם 2 מיליון אנשים. הם לקחו את כל הכסף כדי לבלוט מנהרות. זה לא נשימות. אני רוצה שאלה, יש לי שאלה אחת קטנה. מבחינתך, לפלסטינים שגרים בעזה, אין שום אחריות למצבם, זה הכל אנחנו? אני הייתי שמח שהפלסטינים בעזה יבחרו בפתח, אני לא מאושר מזה שהחמאס, אני לא מגן על החמאס, אבל אני אומר לך, לא, אני מגן על המציאות ועל האינטרס שלנו. זה לא המציאות. המציאות היא ש-11 שנה יש מציאות. אתם לא נמצאים במציאות. ואני אומר לכם, כשהם נלחמים בנו בטילים, אנחנו כולנו מאוחדים שצריך להילחם חזרה. כשהם מפגינים, תקשיבו. הם לא מפגינים, הם באים להתקדם. הם באים בלי נשק. תעלה לי את הציוץ. הם
באים עם נשק, לא לקחת את הכלום. יש פה, אין לי את ההקלטה. אז למה הם צריכים לחסות? חברים, חברים, עכשיו, מתחת להקלטה הזאת, תשמע, ויכוח סוער, גלעד צביק מביא, הקלטה של ממרי, תרגום של דברים של בכיר חמאס מחמוד עזר, מציר, ברש גלי, יכולים להיכנס לציוץ ולראות את הסרטון, אלו לא הפגנות שלום, כאשר אנו מדברים על הפגנות שלום, אנחנו משקרים את הציבור. עזר מודה כי הזרוע הצבאית מעורבת עמוק בהפגנות, ומבהיר כי הציבור הפלסטיני לא קונה את העונה. ואתה יודע איך אני יודע שהם לא קונים את העונה? כי אם תסתכל על עידן שרון... למה לא סיימת את הסוף? והוא אומר למה התקשורת הישראלית והשמאל הישראלי קונה את הבלוף. רגע, שנייה. למה אתם קונים את הבלוף? רגע, אני לא קונה את הבלוף. תן לי לדבר, שנייה. ושימון, גם לי, אתה יודע, בכל זאת, ננהל פה דיון. טוב. אני חושב שאחת ההוכחות לכך, שביהודה ושומרון היית מצפה שיקומו ערביי יהודה ושומרון ויתקוממו ויביעו הזדהות עם אחיהם ברצועת עזה. זה לא קורה, כי הם מבינים את הסיפור, כי הם מבינים שמי שמרעיב עכשיו את רצועת עזה, ואי אפשר להתכחש לזה, קוראים לו מחמוד אבס, כי הוא לא מעביר להם מסכורות. מי שמרעיב את ילדי עזה, זה מניע במצח. אני שמח שמצאתם את האשם. אני אומר לכם שוב, שמדינת ישראל היא זאת ששולטת בגבולות. רגע, שנייה, היא זאת ששולטת. יריב, מי אשם במצב? אני, בין היתר, ממשלת ישראל. מי הכי אשם? בן, אני ישראלי. מי הכי אשם? יריב, מי הכי אשם? מי הכי אשם לדעתך? החמאס? אז אני חושב שבין היתר, אתה לא עונה, אתה קורא. גם ממשלת ישראל אשמה. יריב, שנייה. מי הכי אשם במצב? לא, אני לא עונה לשאלה הזאת, כי שאלה מטומטמת וילדותית. אני שואל מי יכול לפתור את המצב. ומי שיכול לפתור את המצב זה אנחנו. תענה לי בכן ולא. מי שעושה מצור אשם. תענה לי בכן ולא. פתחנו את המצור. תוך כמה שניות נכנס לשם נשק איראני. ייכנס או לא ייכנס? לא ייכנס. לא ייכנס. זה חד משמעית. מכיוון ש... מכיוון שההסכם שעליו יהיה אפשר להגיע להסדר, יהיה הסכם שמונע הכנסה של נשק חדש פנימה. זה לא אומר שהחמאס... לגמרי. אתה מאמין? לגמרי. אתה יודע מה? תציע להם. שמע, אני הצענו. הצענו להם. בבקשה, תציעו להם בבוקר. תקשיב, תציעו להם שום דבר, חברים. הצענו להם, הציעו להם ביד אחרי. מה זה פירוז? תעמדו עם ידיים ככה באוויר. אתמול נהרגו 55, היום היה שקט, נקודה. היום נהרגו עוד שניים, וזה שיש אוכלוסייה שנמצאת בטראומה, שנהרגו שם 60, שזה לא יעודד אותך. בטראומה, הצדיקים האלה, חברו של רוצחים, חברו של מופעים, חברו של רוצחים. איך להם אני רוצה להתנתק? הם נדבקים אליי. אתה לא מוכן להתנתק. החוסמה שלי, אמרתי טוב. הוא לא מוכן להתנתק.